טוב, ערב טוב נשים יקרות, יישר כוח שהגעתם, למרות השלג, יישר כוח, יש לכם זכות מאוד גדולה. השבוע הזה זה פרשת בשלח, אבל בזכות פרשת בשלח אנחנו נזכיר שלושה צדיקים שההזכרה שלהם היא ביום שישי ושבת. אז הצדיק הראשון שהוא ביום שישי, בטט ושבט, יום שישי זה טט ושבט, זה הרשב"ז, רבי שלום שבזי, זכותו תגן עלינו. אמן. זה בטט בשבט. בי"ד בשבט זה האזכרה של הרש"ש, שקוראים לו רבי שלום שרעבי, שהיה... נחת? חייב להיות עת. הנה. של הרש"ש, רבי שלום שרעבי, זכותו תגן עלינו. וגם של הרייץ, שזה האדמו"ר השביעי של לובביץ', של חסידות חב"ד, שקוראים לו רבי יוסף יצחק שניאורזון. עכשיו אנחנו ניתן, בגלל שהזמן קצוב, אנחנו ניתן כמה דברים לפחות על כל אחד שאתם נדע מאיפה זה. קודם כל, רבי שלום שבזי ורבי שלום שרבי, נשים יקרות, שניהם הגיעו מתימן. שניהם יוצאי, כן, שניהם יוצאי תימן, מקובלים גדולים בתימן. מקובלים מאוד גדולים. תדעו לכם שעל שניהם נאמר שהיו ניצוץ של הארי ז"ל. לא סתם מקובלים, אלא אני רוצה לצטט לכם. בספרי המקובלים ליודעי חן, מה? הרץ מתי יצא? הרץ גם בי"ד בשבט, שניהם בי"ד בשבט. הרש"ש והרייץ, שניהם בשבט, בי"ד בשבט. בסדר? שניהם בשבת. זה האזכרה של שניהם ביום שבת. אז ערב שישי. כן, ערב שישי לפני עשרה שבת, תדליקי נר לשניהם. נר אחד לשניהם? עכשיו, למה קוראים לו גם לרשש? נר אחד יכחה לשניהם. למה הרשש ושמש? שמש כתבתי, מאחר ושמש הוא גם היה מכונה, כי זה רבי שלום מזרחי שרעבי. בסדר? כשאתם רואים שמש... תדעו לכם, הרשש היה ראש ישיבת המקובלים בירושלים שנקראת ישיבת בית אל, עד היום הולכים לשם שבאים לירושלים. זה מקום ממש מקודש, כי יש לי מקובלים 24 שעות ולומדים תורה. ביום הם לומדים תורת הנגלה ובלילה הם לומדים תורת הנסתר. משם היו הולכים בלילה לכותל המערבי לעשות תיקון חצות. אתם לא מבינים איזה קדושה יש במקום. עכשיו, שניהם, רבי שלום שבזי והרב שלום שרבי, שניהם מגיעים מתימן. הרב שלום שבזי רצה לעלות לארץ ישראל. אתם יודעים, יש הרבה משירי הדיוואן. דיוואן אצל התימנים זה שירים שהיו על מנת לעודד את העם לצאת מתוך הגלות והדיכאון של גלות השכינה והמעמסה של המוסלמים עליהם בגלות תימן. אז כתבו שירים וזה מקובץ בתוך ספר שנקרא דיוואן. תדעו לכם שרבי שלום שבזי גם כתב את התכלל. תכלל זה ספר תפילות. ספר תפילות שנכתב, יש בו כל מיני ייחודים בתפילות לימות חג ולימות חול ולשבת וכולי. כתוב בכתב ידו של הרב שלום שבזי, שהיה מקובל מאוד גדול בתימן. אני אתן לכם, אתם יודעים, קוראים לרב שלום שבזי, אתן לכם קצת כמה פיקנטי, דברים פיקנטיים. קוראים לרב שלום שבזי משתה. לכל המשפחה קוראים משתה. מה זה משתה? משתה זה מחבת, תשמעו, משתה, וככה אני אספר לכם סיפור, משתה זה מחבת בתימנית, שהיו עושים בו את הלחוך, אתם יודעים לחוך זה, אז מספרים על רבי, אז מספרים ככה, רק שנייה שאני, אבל אתם יודעים מה, אני רוצה להתחיל מההתחלה, רק משהו קטן, מההתחלה אני אתן לכם מה שתכננתי קצת, וככה תתנו לי קצת, בסדר? כתוב ככה במסכת במסכת סוכה, בדף כ"ח, כתוב כך, אני רוצה להקריא לכם, כי זה מה זה חשוב. תראו מה זה אנשים גדולים שהיו פעם. היום אנחנו עקבא דמשיח. עקבא דמשיח, זאת אומרת, אנחנו העקב של הרגל. אתם יודעים, העקב של הרגל זה החלק המחוספס, הגס. אז היום הנשמות שהגיעו לעולם הזה, הנשמות שלנו, הן החלק המחוספס. זה כבר הכיבוס האחרון. אבל אלה שהיו לפנינו, לדוגמה, הרב שלום שבזי חי לפני 400, בערך 450 שנה. הרב שלום שרעבי חי לפני 250 שנה בערך, והרב יוסף שניאורזון זלמן לפני איזה בערך 100 שנה, כן, פחות או יותר 100 שנה. לפני הרב הזה? הוא נפטר ב-1950. הוא היה לפני הרב האחרון? הוא לפני, כן, לפני מנחם. מנחם שניאורזון זה זה שממשיך את הרבי יוסף שניאורזון. זה הוא החם שלו. זה הוא החתן שלו.
הרב הלובבת של החתן בי, הרב האחרון, האדמור השמיני נתן לו יש אדמור השבי, סליחה הוא אדמור השבי באחרון אדמור השבי זה רבי מנחם רבי מנחם שנוזור, זכותות הגן עלינו הוא אדמור השבי הוא אדמור השישי, הוא החם שלו לפניו והוא קיבל ממנו את המנהיגות בסדר, עכשיו אני רוצה לומר לכם. הוא לא נפטר לפני 100 שנים פחות. הוא ב-1950 הוא נפטר. הוא נפטר לפני בערך 60 שנה. לפני 60 שנה. הוא נפטר, כן. אבל פה הרב שלום שרבי הוא לפני בערך 250 שנה. כי ישיבת בית אל נוסדה בשין צדיק ג' זאת אומרת בהי זה 5393 אנחנו היום לפי התאריך העברי 5771 בסדר? היא נוסדה אז ועד שהוא הגיע זה בערך היה 5400 לא, 5500 אפילו זאת אומרת שבערך 250 שנה לפני 250 שנה והרב שלום שבזי הוא לפני 450 שנה בערך נפטר אני מדברת על מקובלים ממש, כל נשמות טהורות שירדו, כן, בדיוק, זה בתקופה שלהם, זה התקופה הזאת. אז לכן אלה אנשים ברמה מאוד גבוהה רוחנית שלנו, אנחנו קשה לראות את זה, כי אנחנו מקובלים בתוך הגשמיות של העולם הזה. הם התערטלו מהגשמיות, העושר והכסף והרדיפה אחרי הממון לא הייתה להם. הם התעסקו רוב רובם בתורה. כאילו אנחנו קשה לנו להבין את זה היום, זה כאילו לא נתפס אצלנו בכלל. בדעת, מה חייבים ללכת לעבוד וזה, צריך זמן לצחוק, צריך זמן הם לא התפנו לכאלה דברים הם התפנו אך ורק לתורה ומעשים טובים ולעזור תדעו לכם, הרב שלום שבזי היה רץ בין קהילות תימן, בין ערי תימן על מנת לבדוק שיש להם שהשוחטים שוחטים נכון שלא יהיה בעיה של טרפות היה ממש עובר מקהילה לקהילה דן בדיני ממונות, היו לרב שלום שבזי ארבעה ילדים היו לו שני בנים, אחד היה רב שמעון והשני היה רב יהודה והיו לו שתי בנות, הייתה לו שמעה והייתה לו בת מרים תדעו לכם נשים יקרות, הרב שמעון היה רב גדול בתורה, היה מבריק, קוראים לזה רב אוריון זאת אומרת שהוא היה לו חריפות רב אוריון זה אדם שבעל חריפות בתורה, אתה יודע, מבריק, חוכמה בינה ודעת יש לו יודע נסתרות. והיה לוקח אותו רב שלום שבזי לכל מקום איתו, גם לכנסים של חכמים. לעומת זאת, הרב יהודה היה מסכן עם הארץ. מספר עליו המדרש שכמה שהוא למד, כל מה שהוא למד היה שוכח. לא זוכר שום דבר ממה שהוא למד. מספרים עליו שאבא שלו היה השם מתפלל בשבילו, שאולי הוא יזכור משהו מה שהוא למד. והוא היה מסכן כל לילה, נכנס למיטה, בוכה בדמעות שליש. מתחנן לקדוש ברוך הוא שיציל אותו, למה הוא לא זוכר? מספר המדרש שליד הבית של הרב שבזי לא רחוק מהבית מה זה בתים? זה לא בתים במונחים שלנו תדעו לכם תימן תסתכלו, אני אביא לכם כאן תראו, העיר מדינת תימן נמצאת בחצי האי ערב תסתכלו, כאן נמצאת ישראל תסתכלו, כמו בוא נראה לכם פה זה ישראל, אתם רואים כאן ישראל זה כלום, על המפה יש שום דבר יפלו בקושי נקודה אבל כאן נמצאת ישראל עכשיו אם תסתכלו טוב ערב הסעודית נמצאת פה כאן זה מצרים כמובן פה אנחנו רואים ש פה אנחנו את ערב הסעודית כאן אמרת לכם איפה זה ישראל כבר פה זה ישראל, פה הקטנה הזאת בסוף, בדרום בדרום מערב של חצי האי ערב, בדרום מערב נמצאת העיר תימן. נשים יקרות, העיר תימן נמצאת שם. אתם יודעים איפה אנחנו שומעים עליה בכלל? משלמה המלך. שלמה המלך, איך אנחנו יודעים על שלמה המלך? שלמה המלך שהיה חכם מכל אדם, באה אליו מלכת שבא. מלכת שבא הגיעה מתימן. יש מקום בתימן שנקרא שבא. היום יש חפירות ארכיאולוגיות שהוציאו את העיר החוצה, גילו אותה. היא נקראת עיר שבא, והיא הייתה מלכת שבא, היא הגיעה מתימן, היא אחר כך היה לה תאומים מהשלמה המלך, ובאה לבדוק את החוכמה של שלמה המלך. אז זה חוזר אחורה, עוד עד לבית הראשון אנחנו חוזרים אחורה. תראו כמה, תראו איזה דברים. זה הסיפור הזה. כן, כן. אבל אני רוצה לומר לכם על תימן. אז מספרים שתימן היא נמצאת בחצי האי ערב, בדרום מערב של חצי האי. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם שהיהודים שהגיעו לתימן, המסורת היא שהם הגיעו עוד בזמן בית ראשון, שיצאו משבט יהודה, יהודים משבט יהודה עזבו את ארץ ישראל ועברו לתימן.
ועכשיו מספר המדרש שברגע שהיו בתימן, הם היו כל כך חכמים בתורה, שכל השכנים שלהם שהיו עובדי אלילים, מאוד התפעלו מהידע שלהם ומהאור שיצא מהם. לכן מספרים, גם ההיסטוריה, זה כתוב בספרי היסטוריה, שהרבה מהם התגיירו, הרבה מעובדי האלילים האלה, זה עוד לפני האסלאם, עוד לא היה אסלאם, הרבה מהם התגיירו, נשים יקרות. ומספר המדרש, שנייה אני אגיד לכם רק רגע, מספר את הרלקן, שאחרי שהתגיירו וקיבלו עליהם את דת היהודית, מספר המדרש ככה, שעד כדי כך הדת היהודית הייתה נפוצה בתימן, שהכריזו עליה כדת המדינה. אתם יודעים מה זה? הכריזו עליה כדת המדינה. לא רק שהכריזו עליה כדת המדינה, אלא גם מלך יהודי תימני שעמד בראש הממלכה שם. אבל אז הגיעו החבשים הנוצרים. היו חבשים, והחבשים הנוצרים הגיעו והתחילו לעשות שמות שם, ואחרי שהם הגיעו ועשו שמות והפסיקו, לא נתנו ליהודים יותר להתפתח במדינת תימן, אחר כך התחילו, הגיע המוחמד והתחילו המוסלמים, התחילה דת האסלאם, ואז כבר הצרו את הצעדים של יהדות תימן, ממש הצרו את הצעדים בצורה מאוד מאוד חריפה, לא נתנו להם לדוגמה לחיות במקומות, הרי המדינה הזאת מאוד עשירה במים בחלק מהמקומות, לא נתנו להם לחיות במקומות האלה, רק במדבריות נתנו להם לחיות. היו מגלים אותם, לא נתנים להם לעבוד בכל עבודה, רק עבודות בזויות, היו לוקחים להם מיסים, אבל תדעו לכם, התימנים שמרו על הצביון היהודי שלהם, בכזאת דבקות, בצורה שלא קיימת, אבל ממש, הם היו יושבים סביב ספר אחד, לא היה להם, לא היה להם כסף. והיו כותבים, כן, היו יושבים בעיגול מסביב לספר אחד, המורי, שזה המורה, היה מלמד את התלמידים מספר אחד. כולם ידעו לקרוא מכל הכיוונים של הספר, מאחורה. אתם פשוט לא מבינים מהצד. תדעו לכם, תדעו, ולא רק זה, היו יודעים, זה היה... והיו יודעים בעל פה את התפילות, זה היה בושה אם ילד לא יודע, וכל יום בעלייה של שישי, כשעולים בשבת, זה הילדים עולים בשישי, לקרוא בשישי בתורה, שזה לא מקיים באף אחת מהעדות, שהילדים עולים לקרוא בתורה, ותדעו לכם יהדות תימן, אז כמו בבית ראשון, היו קוראים את הפסוק אחד מהתורה, ואחר כך היו קוראים תרג'ום, ועד היום זה ככה, קוראים פסוק מהתורה, וקוראים תרג'ום ליד זה, אין אף אחד מהעדות הערבית, זה תרגום אונקולוס, בערבית, קוראים פסוק אחד, ופסוק אחד, ופסוק. איך הילדים שעשו במצווה, ככה יצפקים, ככה עשו, וכולם מתפלאים. במצווה של הילדים של דניאל. נכון, זה נכון, כי ככה זה מסורת שלא נפסקה מאז ועד היום. אז נשים יקרות, אני רוצה לומר לכם, אני רק נותן לכם תחושה של מה שהיה שם ביהדות תימן. ושמרו על המסורת עד ימינו אנו. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, כתוב כך במסכת, בהגמרה, נשים את זה פה לדרך, במסכת סוכה דף כ"ח עמוד א', כתוב ככה, תנו רבנן, 80 תלמידים היו לו להלל הזקן, 30 מהן ראויים שתשרה עליהם שכינה, במשה רבינו, ו-30 מהן, כלומר, ראויים שתשרה עליהם שכינה כמו בזמן של משה רבינו, ו-30 מהן ראויים שתעמוד להם חמה כיהושע בן נון. אתם זוכרים שיהושע בן נון מתחת, תארו לכם איזה תלמידים. 20 בינוניים, גדול שבכולן יונתן בן עוזיאל, שעליו נאמר, כל עוף שפורח עליו נשרף. תארו לכם, נתן בנו זה לדעת תורה בצורה כזאת, שהוא היה כל כך קדוש, כל כך הרבה אור של קדושה יצא ממנו, שכל עוף שאף מעלה, כל ציפור הייתה נשרפת. היא לא יכולה לעבור בכלל, לא יכולה לעבור מעליו, כי אם היה עובר, מהקדושה הייתה נשרפת. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהנשמה קרנה מחוץ לגוף. זה האור, זה אור שגנוס לצדיקים, הייתה נשרפת. אז אומרים כך, כתוב כך, גדול שבכולן יונתן בן עוזיאל, קטן שבכולן רבי יוחנן בן זכאי. עכשיו תקשיבו, מה אמרו על רבי יוחנן? ואמרו שהוא היה קטן שבכולן, תקשיבו טוב מה ידע רבי יוחנן בן זכאי. אמרו עליו, על רבי יוחנן בן זכאי, שלא הניח מקרא ומשנה וגמרא, הלכות ואגדות, דקדוקי תורה ודקדוקי סופרים קלים וחמורים וגזרות שוות, תקופות וגימטריות, שיחות מלאכי אשרת, הנה רדורים גימטריות, שזה מותר בתורה, וגימטריות, גם במסכת אבות זה כתוב דרך אגב, שיחת מלאכי אשרת ושיחת שדים,
בשיחת קלים. פה אנחנו יודעים שהעצים מדברים אחד עם השני, תשימו לב. בשיחת קלים, עצים מדברים אחד עם השני, תסתכלו מה כתוב כאן. משלוח, משלות כבשים, משלות שואלים, דבר קטן, דבר גדול ודבר קטן, דבר, כתוב ככה, דבר שנאמר להנחיל אוהבה יש בוצרותיהם ממלא, וכי מאחר שקטן שבכולן כך, גדול שבכולן, על אחת כמה וכמה. תארו לכם, זה הקטן שכל זה היה יודע, תארו לכם מה ידע רבי יונתן בן עוזיאל. תתארו לכם איזה דברים. אני רוצה לתת לכם, אני אתן מסבר, אני אתן גם מספר על זה, בלי נדר. אבל תתארו לכם איזה גדולה, על איזה צדיקים אנחנו מדברים. אז אמרת, עכשיו אני אתן ככה רק כמה דברים, ואני אספר גם על שמה, וסיפר לכם על רבי יהודה, אמרת לכם שהוא הבן של רבי שלום שבזי, לא זכר שום דבר. ומספר עליו המדרש, שמרוב שבחה יום אחד החליט שהוא הולך למערה, קרוב לבית שלהם, הייתה מערה בתוך הר. נכנס לתוך המערה וישב ובחה ובחה, ומתוך דמעות נרדם. כשהוא נרדם, בא אליו בחלום זקן, ואומר לו, מה לך כאן בתוך המערה? ישב ובכה לפניו בתוך חלום, הוא אומר לו, תשמע, כל מה שאני לומד, אני לא מצליח לזכור. אני עם הארץ לחלוטין, כאילו איזה תכלית יש לי בעולם הזה, אם לא באתי ללמוד תורה, אז מה אני שווה בעולם הזה? איזה תכלית יש לי? ראה זקן, שהוא מאוד, מאוד חשקה נפשו בתורה, כן, בצורה כזאת שזה ממש נוגע ללב, אמר לו הזקן, תראה, יש בידי כוס מים. תשתה את הכוס מים, אז אתן עליה ברכה ותשתה אותה, והקדוש ברוך הוא יפתח לך שערי שמיים. עכשיו בתוך חלום הוא לוקח את הכוס, הוא מברך שהכל ושותה מהכוס. אחרי כמה זמן הוא מקיץ, זה חלום, הוא לא יודע אפילו אם זה אמת, הוא שתה לא שתה, זה חלום. הוא חוזר הביתה ויושב עוד הפעם ללמוד, והפלא ופלא, איך שהוא לומד נפתחות לו מעיינות התורה, ממש כל מה שהוא לומד. אז אבא שלו, הרב שלום שבזי, העביר לו גם במסר שעובר מפה לאוזן של מקובלים מאחד לשני, את שם השם המפורש, ואת הכוונות שצריך להגיד בזמן התפילות, וכל הדברים שרק יודעים אותם באמת המקובלים הגדולים של עם ישראל, שעברו מפה לאוזן, ממשה רבנו ליהושע בן נון, ומיהושע בן נון לזקנים, וכולי וכולי וכולי. ככה גם מהשופטים עד לימינו אנו. זאת קבלה שעוברת בסוד, מאדם לאדם, רק למי שראוי, בכדי להושיע את עם ישראל בזמן גזרות. אני רוצה לתת לכם דוגמה. אחד מהמשפחה של רבי שלום, למה קראו להם משתה? אמר לכם על שם מחבת, למה? מספרים על רבי, על מורי, ישראל משתה קראו לו. למה קראו לו מורי ישראל משתה? הוא היה גדול מאוד בתורה, מקובל גדול מאוד, וזה עובר מאחד לשני. אמר לכם, וזה סודות שלא נכתבים, אלא עוברים מפה לאוזן. אסור שיכתבו, אבל זה סודות שמגדילים את השם של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה. כי ברגע שעושים מעל הטבע, צדיק גדול עוזר לעם ישראל ועושה דרך נס שהוא מעל הטבע לעם ישראל, השם של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה גדל. אנחנו עושים פשוט כבוד והדר לקדוש ברוך הוא. אספר המדרש כך, שרבי שלום, מורי ישראל, יום אחד המושל של תימן החליט להתנכל, אתם מכירים את אלה ששם דם מצרות, כמו מזמן השואה, שרוצים להתנכל היהודים בכל מחיר, שלא יכולים לראות אותם שיושבים בשקט, אפילו שהם מבריאים מאף אחד. החליט שהוא צריך לגרום להם להמיר את דתם, שהפכו להיות כולם מוסלמים. אמר, מה אני אעשה? אני אפנה לרב שלהם, למי שאחראי, קודם כל אותו אני אגרום לו, אני אכניע אותו, אם הוא יקנע, כולם יצטרכו להיות מוסלמים, להמיר את דתם. מה עשה המושל? הלך ואמר לחיילים שלו, רוצו מהר לבית מורי ישראל ותקראו לו אליי לארמון, תביאו אותו. עכשיו תדעו, היה נהוג בתימן, כשחיילים באו לקרוא למישהו, היה צריך להכיל אותם ולהשקוט אותם, ורק אחר כך היו לוקחים אותו איתם. ולכן, אתם צריכים... שקט, ממתיים שקט. כי אם בן שלי שלח לי זה, תתחיל לזוז, זה ממש קשה כבר. אז אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, שהוא קרא לו, החיל את החיילים, הלך איתם, כבר ידע בחוש אישי שמשהו לא טוב, משהו מתבשל לא טוב, למה יקרא לו המושל? איך שהגיע לשם אמר למושל, יהודי מסריח, איך אתה לא מתבייש? אנחנו שמענו שביום שבת בדרשה שלך, אתה הכפשת את מוחמד הנביא, ויצאת נגד הנביא שלנו, יצאת נגד האסלאם. אמר לו, זה מוחמד שנבחר על ידי אללה,
איך יכולת לצאת נגדו, אומר לו. אומר לו, מורי ישראל, אבל לא היה, לא נברא ולא היה כזה דבר. הוא אומר לו, אם לא נברא, והוא דופק על השולחן, הוא אומר לו, אם לא נברא ולא היה כזה דבר, תוכיח לי שלא היה. הוא אומר לו, איך אני אוכיח לך, לא היה כזה שום דבר, ומה אני יכול להוכיח לך? לא היה ולא נברא כזה דבר. הוא אומר לו, אני אגיד לך איך אתה תוכיח לי. אתה תוכיח לי בזה שאתה תעיד בפני קבל עם בדה, בפני העם שלך, בפני אליהוד אמר לו, ותגיד להם שאתה מאמין במוחמד הנביא. ככה אתה תוכיח שאתה לא ביזית את הנביא שלנו. תראי מה זה. שראה את זה מורי ישראל שנמצא עכשיו, הוא אמר לו, ואם לא תעשה את זה, יערפו את ראשך בכיכר העיר. ענת שכולם הגיעו ויראו. אמר, מה עשה מורי ישראל? אמר לו, תשמע, תביא לי לחשוב על זה כמה ימים, ואחר כך אני אתן לך תשובה. בינתיים הלך בחזרה הביתה, והמשיך ללמוד את התורה. בבוקר היה לומד כרגיל תורה, מתעמק בתורת הנגלה. בתורת הנגלה זאת אומרת, בתורה שבכתב, בשס, בגמרה, בתורת הנגלה, בפוסקים. ואחר כך בלילה היה ממשיך, היה יושב בחצות, היו עושים תיקון חצות, ואחר כך היו לומדים תורת הנסתר. בלילה לומדים תורת הנסתר. החבר הרואה המושל המוסלמי שעוברים כמה ימים והוא לא חוזר ואין תשובה, הוא שולח את החיילים שלו בחזרה לבית של מורי ישראל ואומר להם, תביאו אותו בכוח, אני רוצה לדעת מה יש בפיו. הוא כבר חשש שלנו, הוא ברח מעבר לים. הלכו החיילים, דפקו בדלת, מורי ישראל פותח להם, אמרו לו שהמלך הוא דורש אותו מיד ועכשיו, אבל כמו שאמרתכם יש מנהג, קודם מאכילים אותם. ישבו החיילים, אמר להם, תפדלו, בואו שבו ואני אתן לכם לאכול. הלך בינתיים למטבח, ובמטבח יוצאים משם והביא להם לחוך, ונכנס שוב למטבח, כאילו מכיל להם עוד דברים. ברגע שנכנס למטבח, שם קצת מים במחוות, אמר את השם השם המפורש, ונעלם. לא נשאר שם. עכשיו עובר זמן, החיילים לא מבינים, כי הרי זה אין דלת יציאה, דלת יציאה זה לידם. אין חלון שם, אין שם משהו, אתם יודעים, זה בתים, זה לא בתים של היום. אז החיילים אומרים, מה קרה כל כך הרבה זמן, הוא לא יוצא? אז אחד החיילים אומר, לא יכולת, אני ליד הדלת, כאילו אם היה יוצא, הייתי רואה אותו. אחרי כמה זמן הם אמרו משהו לא בסדר, הלכו לכיוון המטבח, נכנסו פנימה, אין כלום, חוץ ממחוות עם מים, אין שום דבר, רמשת, עם מים, אין כלום. בינתיים, תקשיבו נשים יקרות, זה נקרא קפיצת הדרך, ואנחנו יודעים למי היה קפיצת הדרך, לאליעזר עבד אברהם, אתם זוכרים לי, יעקב אבינו היה קפיצת הדרך. זה השם המפורש, שרק צדיקים גדולים יודעים אותו, ועובר מפה לאוזן. זה לא לאנשים שפשוטים, זה רק לגדולי העם, שהם באמת רוחנית מאוד גדולים. בינתיים רבי מורי ישראל כבר הגיע לתוך הבית של המושל, הארמון של המושל, הוא כבר היה ליד המיטה שלו. זה היה דמדומי ערב והמושל היה במיטה. עומד לידו מורי ישראל ומאיר אותו, קום, קום שוטה, אומר לו, קום מהר, קום מיד, הוא צועק עליו. מתעורר המושל בבעלה והוא רואה את מורי ישראל לידו. הוא מסתכל עליו ואומר לו, מה אתה עושה כאן? כאילו, החיילים הגיעו, לא הגיעו אותו, מה אתה עושה כאן? הוא אומר לו, תקשיב, הוא אומר לו. אני יודע את השם של הקדוש ברוך הוא, ואני עם השם הזה קופץ ממקום למקום, ויכול לעשות מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שאני אעשה. אמר לו, תדע לך, אתה בן מוות עכשיו. עכשיו ברגע הזה אני יכול לרצוח אותך, להרוג אותך, ואף אחד לא יכול לעצור בעדי, הוא אומר לו. אם חשובים לך חיי המשפחה שלך וחיים שלך, מיד תיקח קלף ותכתוב שאתה מבטל את הגזרה, אבל מיד. ואם לא, הוא אמר לו, כרגע אני לוקח את החיים שלך, בזה הרגע. אתם יודעים, בנאב של קם משנה, לא בדיוק לא יודע מה קורה סביבו. המושל לא יודע מה לעשות. הוא אומר לו, לא, אני בקש ממך סליחה, איך הגעת לפה? איך אתה בכלל נכנסת? כאילו יש גם שומרים בדרך. הוא אומר לו, אני מסביר לך, אני יודע את השם המפורש, ומזה אני יכול לקפוץ ממקום למקום. אותו מושל מתוך הבהלה ומהפחד מהאור שקרן, כי אתם יודעים כשמשתמשים בשמות כאלה קדושים יש אור שקורן מאותם אנשים, מהאור שקרן ממנו, ממורי ישראל, מתוך בהלה התחיל לכתוב, לא רק כתב, הוא כתב ידידי היהודים, עובדי דת משה, כתב בפירוש שהוא מבטל את כל הגזרה שהוא הביא עליהם, שהוא לא רוצה, לא מחייב אותם להתאסלם, ושהוא רוצה וישארו ידודים של המושל, וחתום על זה המושל מלמטה. וחתם על זה המושל. וככה מאותו יום והלאה, והוא הביא את הקלף הזה לתימנים, ומאותו יום והלאה קראו למשפחה, משפחת משטה, על שם המחבת שדרכו עשה את קפיצת הדרך. תראו,
זה לא סתם מספרים, אתם יודעים, מספרים, אני אתן לכם עוד דוגמה על רבי שלום שבא, זה רק איזה כוח יש בידיעה של סודות הקבלה. מספרים עליו שיום אחד, אתם יודעים שלדת האסלאם מוסלמים אסור לשתות משקה חריף. אנחנו ושמחת בחגיך מותר לנו לשתות, כשאנחנו מקדשים, כשיש לנו חגים, למוסלמים אסור לשתות. ואסור היה ליהודי לתת להם חס וחלילה שיחר, כי דמו בראשו. מספרים יום אחד... מה? אצלם גם אומרים בסופה של שחר. מספרים על רבי יששכר, שהיה יושב בבית ולומד תורה, וזה היה שעת ערב מאוחרת. פתאום שומע דפיקות בדלת. פותח את הדלת, הוא רואה חייל מוסלמי נמצא לידו. אומר לו, מה אמר רצונך בשעה כל כך מאוחרת? אמר לו, אני לא יכול לדבר איתך, זה לא עניינים של בחוץ, אני חייב להיכנס לתוך הבית שלך. נכנס לתוך הבית שלו ואמר לו, תקשיב, יש לו, אם הרובה יהיה מלא, ואמר לו, תקשיב טוב. אם אתה עכשיו לא מביא לי שחר מהיין שלכם, איזה יין שיש לך, אני הורג אותך במקום. אמר לו, אבל אסור לכם לשתות, ואחר כך יארגו אותי. אמר, תקשיב טוב, יש לי את הרובה עכשיו ביד שלי, אם לא תשמע לי ותביא לי מה שאני דורש, עכשיו אני הורג אותך. ואסור שתספר לאף אחד שנתת לי יין. טוב, מה יעשה רבי שחר? ירד למטה, איפה שיש לו את הערק, לקח בקבוק ערק, ונתן לו בקבוק ערק. יצא המוסלמי. יום למחרת, בצהריים, דופקים חזק, חזק, דפיקות חזקות על הדלת. נכנסים קבוצה של חיילים לבית של רבי יששכר, ואומרים לו, המושל אמר לעצור אותך, והוא אומר, על מה יש לעצור אותי? לא עשיתי שום דבר, אמר המושל להגיד לך. לקחו אותו משם ישירות למושל. המושל התחיל לצעוק, אתם היהודים, רוצים, כמובן שמאשימים את כל היהודים, רוצים לגרום לכל המוסלמים לעשות דברים נגד הקוראן, וללכת ולשתות שיחר, נתת הצדיק החייל הזה, שבא ליד הבית שלך לשתות קצת מים, במקום נאי נתת לו ערק, נתת לו בקבוק של ערק, וידעת שאסור מהקוראן לשתות ערק. אמר לו, לכן הוא אמר לו, עכשיו דמך בראשך וכל היהודים שעוזרים לך לעשות את זה, על מנת לגרום לנו לצאת נגד הקוראן. כאילו שאנחנו בעצם נעשה עוונות נגד הקוראן. טוב, שמע את זה רבי יששכר, לא ידע מה לעשות. הלך בינתיים, החזיר אותו החיילים לביתו, הוא יושב מודיע את כל הבשורה הלא טובה הזאת לכל הקהילה היהודית, והם יושבים מתכנסים בתוך הבית כנסת, ומה יעשו עכשיו? איך יבטלו את הגזרה? שמע זה רבי שלום שבא, וזה ילד הקטן, ואיך הוא שמע? בא לי אמא שלו, הרבנית חנה. חנה הייתה רבנית צדקת, אשתו של הרב שלום שבזי. תדעו לכם שהם חשבו לעלות לארץ ישראל, ובדרך כשהם עברו בחצי אי ערב, כשהם עברו לאדן, עדן זאת עיר נמל בדרום מערב תימן, אז היו צריכים לעבור אליה, ועוברים דרך המדבר בכדי להגיע אליה, כשעד שהגיעו אחרי תלאות, דרך המדבר זה לא סתם, זה לא מספיק שהשמש יוקדת, לא מספיק שאין מספיק אוכל, כי גם ככה כולם עניים ובפירורים לוקחים, לא מספיק שהמים הם במסורה ממש, אלא יש גם כנופיות של הערבים בדרך, ישמעאלים שהולכים ורוצחים וגונבים באמצע הדרך, כאילו בדרכים האלה, הן דרכים מאוד מסוכנות. עד שהגיעו לעדן, כבר לא החזיק בכוחה, והיא נפטרה בעדן, ולא הצליחו לעלות לארץ ישראל. אז רבי שלום שבא זה הבין שכאילו קיבל מהקדוש ברוך הוא מסר, שהוא לא יכול לחזור, הוא חייב להישאר שם בשביל יהודי תימן. והוא לא עלה לארץ ישראל, לא הצליח לעלות לארץ ישראל. תדע לכם, הוא תמיד היה אומר שמה ששלו ושלהם, של התלמידים שלו, הוא שלה. תמיד היה נותן את הזכות הזאת לאשתו מאחר, ורק בזכותה הוא יכל לנדוד ככה ולעשות כל מה שהוא צריך לעשות בשביל לעזור לכל יהדות תימן בכל הקצוות. אז מספר המדרש שהלך רבי שלום שבא, הוא שאל את אמא שלו, הוא שאל את חנה, הוא אמר לה, אמא, מה קורה? למה כולם, איזה גזרה קמה על עם ישראל? אמרה לו, בני, אף אחד לא יכול לבטל כזאת גזרה. אמר לה, אמא, תספרי לי מה קרה. חשבתי, איך היה לומד רבי שלום שבא את האותיות? רבי יוסף, אבא של רבי שלום שבזי, היה מלמד אותו דרך המרצע. אתם יודעים, מרצע שרוצים אור? אז לא היה להם הרי על מה לכתוב, לא היה להם... אז היה לוקח את המרצע, ודרך המרצע היה רוצה את האור, עושה חורים, ועושה את הצורה של כתבת אותיות, ונקודות. כך היו לומדים. המרצע הזה היה מקודש, כי היו בו שמות וכוונות על המרצע. לקח רבי שלום שבזי את המרצע, והלך לכיוון הארמון. זה נקרא בעוז דקדושה, הלך לכיוון הארמון וצעק למלך ואמר לו, עכשיו כשהמלך ראה אותו מהחלון והשומרים היו שמחים, אמרו, הנה כבר הילד היהודי הראשון בא להתאסלם, הוא מפחד מהגזרה שהוצאנו, שנהרוג את כל היהודים, כבר בא הילד הראשון להתאסלם.
הגיע, אז לא נגעו בו לרעה, נתנו לו להתקרב לכיוון המלך. המלך עמד בחלון, מספר המדרש. ואומר לו רבי שלום שבזי, צועק לו, והוא עוד נער, הוא עוד לא בחור. הוא עוד נער והוא צועק לו, מלך, תרד כאן ותעמוד מולי עכשיו. המלך חשב שזה ילד לא נורמלי, הוא השתגע. איזה ילד יבוא אליו ויצעק לו למלך לרדת, ומיד הוא אומר לו, תרד למטה. כבר בטח השתגע, רוחו השתפשה עליו. מה עשה? ראה רבי שלום שבזי, זכותו תגן עלינו, שהמלך לא ירד למטה, לקח את המרצע, ועל הקיר של הארמון, חרט עם המרצע, אתם יודעים, רצה את האות הראשונה של השם המפורש של י' ק' ו' ק', את האות הראשונה, וכיוון כוונות. אומר המדרש שמיד הקומה הראשונה של הארמון נכנסה לתוך האדמה. נכנסה תוך האדמה, איך שנכנסה תוך האדמה, זה בא לטבע, אני אומרת לך, כמו שקרה קריאת ים סוף. הרי קריאת ים סוף קרה גם ליהושע, יהושע קרא את הירדן, הוא פתח את הירדן, שעם ישראל יכול לעבור דרכו, גם אליהו הנביא, וגם אלישע. אז הסיפורים האלו כתובים גם בהיסטוריה? הם כתובים, כן, כן, זה לא regular history books, זה בספרים של יהודים, כן. רק של יהודים. בטח שרק של יהודים, זה דברים שלנו. לא, אבל זה דבר... זה מעל דרך הטבע. אבל כולם מוכרחים, תדעו לכם, עד היום, למה לא מוציאים את העצמות של רבי שלום שבזי מתימן? הוא קבור בעיר תאיז, בתוך המערה, שהוא מצא ששם מתבודד בשביל להתייחד עם הקדוש ברוך הוא ולהגיע למטיפתא דמעלה, ושם הוא כתב הרבה שירים מהדיוואן, וכתב סברי קבלה, והוא כתב את חמדת ימים. זה חמדת ימים על התורה שהוא כתב רבי שלום שבזי, שאני גם מביאה לכם מזה הרבה בשיעורים. זכותו תגן עלינו. המוסלמים לא נותנים להוציא את הגופה שלו משם, ולא את של הבת שלו שמעה, בגלל שהרבה ניסים קראו להם בזכותם. כל מי שיש לו בעיה, מוסלמים הולכים לקבר שלו, מתפללים, טובלים במקווה שם, ומבקשים, ואם הוא בין הוא זכאי, הוא נהנה לתפילות שלהם. אז שתדעו לכם, בגלל זה לא מסכימים להוציא את העצמות שלו. לא מסכימים להוציא את העצמות שלו מתימן ולהעביר את זה לארץ ישראל הקבועה. למה מאמינים? כי הם ראו, הם ידעו איזה, הם ראו, כל זה ראו, המוסלמים ראו. גם את הרשש הם ראו, המוסלמים. היו מכבדים אותו מאוד, כי ראו את הניסים והנפלאות שמה על ידך. אני אספר סיפור גם על הרשש. אז הוא חרט עם המרצע המקודש, הוא חרט את השם, את האות הראשונה מהשם י' ק' ו' ק' של השם המפורש. וזה לא סתם האות הראשונה. יש ייחודים שזה גם קשור למספרים, וזה גם קשור לשמות שיוצאות מתוך היוד הזאת. זה קוצה של יוד, על כל קוצה של יוד יש טילי טילים. אבל זה קבלה מפה לאוזן רק לאנשים מאוד גדולים, כאילו. תדעו לכם שרבי שלום שבזי היה לו ספר יוחסין שחוזר עד זרח בן יהודה. אתם יודעים זה זרח בן יהודה? זרח בן יהודה זה התאום של פרץ, תמר. אתם זוכרים את תמר קלתו של יהודה שביה תאומים זרח ופרץ? זה חוזר עד לזרח בן יהודה. שתדעו לכם שסבא של סבא שלנו, כאילו מתימן, קוראים לו הרב סעיד מהודה תאיזי, הוא היה שומר הקבר של הרב שלום שבזי. אני רוצה לומר, כן, אנחנו שייכים למשפחה שלנו. הוא היה שומר הקבר של הרב שלום שבזי, והרב סלם תאיזי, והרב ניסים תאיזי, כולם קשורים למשפחה. ועכשיו רב סלם תאיזי, מצד אימא שלי. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, שתדעו לכם, זה חוזר היה רב סעיד מהודה תאיזי, השומר הקבר של הרב שלום שבזי. אז אני רוצה, כן, אז תקשיבו, תשמעו מה עשה. כמובן שהמלך לא הסכים לשמוע לו, אמר לו, יא יהוד, אני ארד למטה, הוא אמר לו, וצעק לשומרים שלו, אבל השומרים מתוך הבעלה שראו, שתבינו, כל המשרתים נקברו בתוך האדמה, כל מי שהיה בקומה הראשונה, ולא יכול לצאת משם. ויש צעקות ובהלה בתוך הארמון. בינתיים אומר לו תרד למטה, והוא אומר לו בתקיפות, והוא לא יורד המלך. והראשון בכל השומרים כולם כאילו קיבלו שיתוק, לא יכולים לזוז מהמקום ממה שהם רואים. אתם יודעים מה שרואים לפעמים, אפשר לא להאמין שזה קורה באמת במציאות. נשארו בהלם.
כתב את, את האות השנייה בשם המפורש, את האות ה', אחרי שחרט את זה על הקומה השנייה, כי בין כוונות גם הקומה השנייה נכנסה לתוך האדמה. כבר יש קומה ראשונה וקומה שנייה. המלך לא הסכים לצאת. ככה, אם המרצה חרט את האות השלישית ביוד כבב כזה, בב, בב הבידוי, ישב וכיוון כוונות והקומה השלישית נכנסה פנימה לתוך האדמה. עדיין לא הסכים המלך, היה כולו כבר מבוהל ובפניקה וצועק ומקלל את היהודים. ישב רבי שלום שבזי וחרט את האות האחרונה בשם י' ק' ו' ק' ת' ה' האחרונה שהיא מלכות. ותדעו לכם, ברגע שעשה את זה וכיוון כוונות, ירדה הקומה הרביעית לתוך האדמה. ואז המלך היה ניצב פנים אל פנים מול רבי שלום שבזי. הוא מתוך הבעלה המלך אמר לו, מה אתה רוצה ממני? בחור אלם, חן, מה עשיתי לך רע? לא יודע כבר מה להגיד, אם יודעים כשאדם כבר נמצא בלחץ, זה כמו פרעה שהתחנן למשה, תציל אותי עכשיו, אבל רק ברגע שאתם יודעים, שהיה ברגע שרגיש פרעה רווחה, עוד פעם להתבדל פרעה. כשהרשע מרגיש רווחה, אחרי זה הוא עוד פעם מתחיל להקשות את ליבו. אמר לו, תראה, בחור שלי, אתה כזה בחור אלם נחמד, מה אתה רוצה ממני שעשית לי ככה? הוא אומר לה, אני שמעתי שנתת גזרה על העם היהודי, על יהודי תימן, שכולם, אם לא ימירו את דתם, אחת דינם מיטה. אמר לה, אני אבקש ממך עכשיו על קלף לחתום שאתה מבטל את המיטה הזאת. היה מאוד קשה ליהודים במדינות האסלאם. מאוד קשה היה להם. אמר, עכשיו תכתוב, כתב על קלף וחתם את השם שלו. ואמר לו, עכשיו תחזיר לי את הארמון? אמר לו, כן. ותזכור, הוא אמר לו, אני הולך מראה את זה לכולם, שלא תיגע לרע באף יהודי. ואז כיוון כוונות, וצעק, תראו, זה מאוד יפה, כי תראו איך הוא עשה את זה. זה כתוב, רק שנייה, רק שש, זה הרשש, כתוב ככה, בכדי להעלות את הקומה הרביעית, הוא אמר ככה, בין זה הכוונות שלו אמר, דעני לאברהם אבינו בהר המוריה ענני. זה שענה, הקדוש ברוך הוא שענה, לאברהם אבינו בהר המוריה בזמן העקדה, תענה לי. מיד יצאה הקומה הרביעית. אחר כך אמר, דעני ליוסף צדיקה בבית אסורי ענני. זה שענה ליוסף הצדיק בבית האסורים במצרים, תענה לי. הקומה השלישית ילתה למעלה. אחר כך אמר, דענה העונה לדניאל חנניה ועזריה ומישאל בכבשן האש, דענני. אתם זוכרים בכבשן האש בנבוכדנצר מלך בבל ששם אותם בכבשן האש? אמר, זה שענה להם בכבשן האש, דענני, קומה שנייה עלתה למעלה. ואז אמר, דענה לחוני המעגל ענני. אתם זוכרים את חוני המעגל שנשאר בעיגול בכדי שיהיו קשמי? אמר, דענני, עלתה הקומה הראשונה. מספר המדרש שכל אלה שהיו בתוך הארמון, כל המשרתים יצאו החוצה עם בכי ופניקה ודמעות לרגליים של רבי שלום שבזי, נשקו אותו ותפסו את הגלימה שלו, רק לבקש, רק להגיד שתורת ישראל אמת, משה אמת ותורתו אמת. אתם יודעים איזה קידוש שמיים זה? תראו איזה, אבל אני אתן לכם לפחות, מה אני יודעת שצריך ללכת. אני רק דבר אחד. מאוד מעניין שהמלך ימין שהוא יכול גם להקים את הארמון. מי שיכול לעלות. לא, להקים יותר, יותר קשה. אבל תבינו, זה לא אנשים רגילים, זה לא במונחים שלנו. היום המדעים מוצאים סיבה לכל דבר. הוא היה מוצא את רעידת אדמה. נשים יקרות. כן, זה לא סיבה. נשים יקרות, המדע הוא בפיגור לעומת התורה, אני רוצה שתבינו, זה כמו שבתורה היה לייזר, עוד בזמנו של שלמה המלך, עוד בזמנו של הכהן הגדול, כשהכינו את החושן, איך עשו את האבנים? איך שמו את האבנים על החושן? לקחו את הזמיר, שהיא תולעת, שמיר, לקחו את התולעת שמיר, והיא היה לה קרני לייזר, והיא הייתה חותכת באבן. כן, איך עשו את החושן את חושבת? תדעו לכם שאנחנו בפיגור, אני יודעת שאתם צריכים ללכת, אנחנו בפיגור לעומת, אני יודעת ש... טוב, נשים יקרות, אני יודעת שהשעה דוחקת מאחר והשלם שתחיל להרים, אז לפחות עוד דבר אחד אני אספר לכם על הבת שלו שמה. מספרים על הבת שלו שמה שהייתה, גם מרים הייתה צדקת מאוד גדולה, אבל שמה הייתה יפהפייה והייתה יותר גדולה ממרים.
ומלך תימן, האימם של תימן, רצה אותה לבן שלו. והוא היה מוסלמי. והוא רצה אותה בכל מחיר, ומאחר ומאוד כיבדו את הרב שלום שבזי, הוא אמר, ככה יהיה קשר בין אליהוד והמוסלמים. ככה נהיה כמו אחים. כי אם התחתנו שם, תתחתן עם הבן שלי, עם הבן של האימם, אז אנחנו עכשיו נהיה כולנו משפחה. התעקש המלך ורבי שלום שבזי, כמה שניסה להסביר לו שזה בלתי אפשרי, לא עזר. בינתיים הכינו את החתן. שמו אותו על סוסים, אתם יודעים, שמים אותו על סוס, מקשטים את הסוס, יוצאים עם סוסים, ולוקחים רובים, ויורים ברובים, ומכינים את הקלה בבית של הרב שלום שבזי שם. מכינים את הקלה, והקלה בוכה. האבא מתפלל, הרב שלום שבזי מתפלל, אוי לה לצרה הזאת, אפילו בני יעקב היו קנאים לדינה שלקח אותה חמור. לכן הוא אומר, מה אנחנו נעשה? עכשיו אומר הרב שלום שבזי, אנא השם הושיע נא, תציל אותנו. אומרת שמה, תציל אותי הקדוש ברוך הוא. אני לא רוצה להתחלל על ידי המוסלמי. ומספר המדרש שכל הנשים המוסלמות יצאו החוצה, גם כל היהודים יצאו החוצה לראות מה יקרה, כאילו איך תהיה חתונה כזאת בין הרב, שזה בת של רב, הרב שלום שבזי יהודיה, תתחתן עם מוסלמי. ומספר המדרש שעמדה הקלה בבגדים לבנים, והיא דומעת כולה ומבקשת מהקדוש ברוך הוא שיקח אותה ולא ייתן לה להתחתן עם המוסלמי. ואיך שהחתן מגיע ומתקרב לקלה, הקלה נופלת. והקלה נפלה וקוראים לה רופא, וחושבים בהתחלה שהיא התעלפה מרוב התרגשות, כי זה מעמד מאוד גבוה, וזה לא סתם, זה בן של מלך מגיע, אז אתם מתארים לסתם את הכבוד ואת הפאר ואת ההדר שהיה שם, ואת כל המוזיקה ואת כל ה... ואיך שנפה קוראים לרופא, והרופא מגיע ואומר שהקלה של עונדה מצורות מתה. נפחה את נשמתה. ושם הצדיקה נפחה את נשמתה ביום החופה עם הבן של החתן, עם הבן של האימם התימני, ולא התחתנה איתו, זה היה לפני החתונה, כשבאו לקחת את הקלה לחתונה, זה כן, קידוש שמיים. אז אני רוצה לומר לכם שעד היום היא קבורה גם כן. בתימן, ואת העצמות שלה לא הביאו לארץ ישראל, הם עדיין נמצאים בתימן, והרבה עולים סגולה אליה לקבר על מנת להתרפא, להביא ילדים, הרבה מוסלמים גם עולים, גם הגויים עולים אליהם, גם לרב שם שלום שבזי, גם לשם הצדקת. ואני אסיים פה עכשיו, אני אמשיך לספר לכם על הצדיקים האלה בלי נדר שבוע הבא. אז אני רוצה לאחל לנו שיגיע משיח, צריכים לומר במן אמן, אליהו נביא בשבילה ולנבואה במשיח בדוד, אליהו נביא זכור לטוב. תזכו למצוות, לעולם ייפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד, ורבים הלכה כרבים.